הבוטח בהשם, תרפו, מובטח לו, כל ימיו ברווח מכל ענייני העולם הזה. הבנתי, אני לא אומר זה מגאווה, חס ושלום, אני יודע מיעוט ערכי. לא אדאג לעולם לפרנסה יותר. זהו. כי יש לי כפתור, והכפתור הזה יוריד לי את כל מה שאצטרך בעזרת השם יתברך ובישועתו. אני קטן, כלום, nothing. הוא הר גדול ביותר, ישתבח ויתעלה שמולד. יש לי כפתור, שאם אני בוטח בו, האוכל שלי, הבגדים שלי, הרכב שלי, הבית שלי, הילדים שלי, החתונות של הילדים שלי, מובטח מעתה ועד עולם. מובטח לי מעתה ועד עולם, שאם אני בוטח בהשם, שיגיע לי כסף, יגיע לי כסף כל ימי חיי. לא יחסר לך. מי שחכם אומר הרב, גם לי נפלה הסימון עכשיו. מה אתה רוצה אחי? מה אתה רוצה? יותר מזה אני אגיד לך, קח לך את הדבר הזה, תחליט, אני בוטח בהשם אחי. אני גברת אומרת עכשיו, במילים פשוטות, כל החיים שלך תדאגי לפרנסה? למה לך להיות במקום הזה? למה לנו להיות במקום הזה? אם אני אגיד לך ללמוד שעתיים ביום, את תלמדי שעתיים ביום. את עובדת 8 שעות בשביל פרנסה, שעתיים ביום חובת הלבבות לא שווה? אני אומר לכם שעתיים, אני אומר לכם 10 דקות ביום. 10 דקות ביום. מי חכם שלא ייקח את זה? איזה בן אדם עם מעט טיפה שכל בקודקודו לא ייקח את המתנה הזאת? תרפו מובטח לו כל ימיו ברווח מכל ענייני העולם הזה, אחי. מה אתה רוצה? בוטח בהשם, בבורא עולם, שלא יחסיר לי כסף כל ימי חיי.